שוגים ומתנהגים בניגוד לאמנה שעליה חתמנו, מעבר לזה שתפנו אליהם, אני מתחייב, אני קורא גם לחבריי, לא רק להתנצל, אלא להעלות אצלם בעמודים ברשתות את הטעות, להסביר מה היא הייתה ואיך לומדים ממנו. אני בטוח שיש מה לתקן, זו ההזדמנות, זה למה חתמתי על האמנה, בואו תעזרו לי לתקן ביחד.